אנחנו לא נהיה לא להם את הבערך, את כולם. Seriously, it's really living hell. Never seen something like this. I've been in wars, in two wars in my life, and never seen anything like this. Bodies, all places for the slaughter. The slaughter is there. בשש וחצי כבר בערך, כבר התחילו הטילים, ו... כולם היו בפחד על הרצפה. אף אחד לא הבין מה הולך. בנות התחילו לצרוח, ואנשים לא הבינו לאן הולכים, מה עושים, וכולם חשבו שזה רגיל, כאילו, צבע אדום, שזה יעבור, וכאילו בינתיים לחכות, אבל כל השמיים היו אדומים, כל ה-300, 400 טילים ברגע, כל השמיים, בהתחלה חשבנו שזה אפילו זיקוקים, אף אחד לא הבין, כולם היו, כאילו, מסיבה, לא קרה דבר כזה. אני הכי רוצה ש... להתראה מהסיוט הזה. לשכוח שכל זה קרה. הכל היה כל כך מדהים. המסיבה הכי טובה שהייתי בחיים שלי. עד שהיא... מגן עדן לגיהנום פשוט. לא... בשנייה אחת.